מורידים אותו, סותמים את הפה ושוללים רישיונות. מי שאומר נגד החיסונים, איפה היה דבר כזה שרוטפים אחרי אנשים עד לבתים לחסן? מה עם סוכרת? מה עם סרטן? מה עם מחלות לב? פתאום רק וירוס שלא נמצא, עוד לא בודדו אותו, לא מצאו אותו. היו וירוסים לפני כן, גם לפני 30 שנה, לא, לפני 60 שנה, משהו כזה, היה 30 מיליון שהלכו. אתה לא יודע כלום. בגלל המחלת ה... אתה לא יודע כלום. זה עבדו עליך שהיה בעבועות שחורות, אתה לא יודע. אתה לא יודע. 30 מיליון הלכו. אתה לא יודע. תקשיב. אתה לא יודע. היה ניסוי בארצות הברית באיזה בסיס, הבסיס הזה... עברת ניסוי, הניסוי נכשל, המוטציה התפשטה בכלל הציבור, וזה גרם לאבעבועות השחורות. ניסוי שנעשה בלי רשות, כמו שבצהל, אסור לחיילים ניסוי באנטרקס, והרגו כמה מהם, ועשו בעלי מומים כמה מהם, והיום הודו, ובבית משפט שילמו קצת כסף למפגרים האלה המסכנים. אז את אומרת, עושים ניסויים פה מאז ומתמיד. עשו לילדי תימן, עשו לילדי מרוקו, גזזת וכל מיני ניסויים כימיים. מכרו ילדים, מכרו לבבות של ילדים. פה זה מדינה גרמניה. זה לא יהודים פה. יושבים פה אנשים שהלב שלהם הוא גרמני. התעודת זהות גם כן כבר לא כותבים את הלאום. גם כן לא כותבים, וכבר רוצים גם לא לכתוב הורה. א' והורה ב', לא יהיה אבא ואמא, אתה מבין? כבר רוצים גם שהבן שלך ישנה את המין. הם ישכנעו אותו כבר, אתה מבין? שלא כדאי לך להיות גם, מי אמר לך שגבר זה טוב, תהיה זה. ואתה יכול להיות גם לא מגדרי אם אתה רוצה. אתה יכול להיכנס ל... אתה יכול להיכנס למקלחות של נשים, אתה ככה, כמו שאתה אוהב להגיד, אני לא מגדרי. זאת אומרת שעכשיו כל אלה שחוסנו, הם אמורים למות. עבודים תוך עבודים. עד שש שנים, ככה המדענים בכל העולם. אז אין להם צריך גם לחזור בתשובה, אין להם צריך בכלל. הפוך, שיספיקו לפני שימותו. אבל על מה, אם הם מתים, הם הולכים לעולמם, אז מה? אז הם הולכים לעולם הגן עדן, אם הם יחזרו בתשובה. אפילו דקה לפני, אפילו דקה לפני. היה פה ציווי ממשלתי, והם כולם, אני מכיר חברים, אני מכיר משפחה שלי, כולם התחסנו שלושה פעמים. ואין שום דבר, אין אפילו מכה אחת שקיבלו. יש לי פה בן אדם... אין מכה אחת שקיבלו. יש לי פה בן אדם שהוא מהצולה, אתה שומע? אתה מוכן להגיד כמה מילים? תן לי אותו, זה בהצולה. בוא תשמע רגע, זה כל יום העבודה שלו. בבקשה, תן לו מיקרופון שם. כן, תסביר להם פשוט מה אתה עובר כל יום, זה הכל. כן, המציאות נורא קשה, המציאות מראה אחרת ממה שמראים במחקרים ובמה שמראים בכתבות. אי אפשר לדבר על מקרים ספציפיים, אבל באופן הכללי אתה רואה שהמצב לא פשוט. מה סוג הבעיות שמתגלות יום יום בצעירים נגיד? נגיד לך משהו פשוט, אנשים שאין להם תיק רפואי, לא לוקחים שום תרופות, אין להם מסמכים רפואיים, אתה נכנס לבית, מבקש שיש מסמך רפואי, איזה תרופות הבן אדם לוקח בשביל לבנות תמונת מצב, מה יש לו? בין 90, בין 80, אין להם שום תיק רפואי, לא היו אצל רופא משפחה אפילו, אין סיכום. בן אדם מפרכס, בן אדם אירועים מוחיים בכמויות אדירות, אם זה מורג, אם זה ישכמי, זה... זאת אומרת שיש חסימה במוח, אירועים של פרפור פרוסדורים בכמויות שלא היה. אני 12 שנה במערכת, לא היה כזאת כמות של הפרעות קצב מהירות. זה אחרי חיסון 1, 2, 3, כמה? אתה יכול להשוות את זה בין השלושה חיסונים לבין אלה ש... כן, בשלב הראשוני, בחיסון הראשון, אני אישית הייתי רושם, כמו שאני רושם את כל האירועים שאני נמצא בהם, שאני מטפל. אז ציינתי לעצמי מי אחרי חיסון, היה עלייה קלה. אני אומר לך בוודאות שאחרי החיסון השלישי, אני יודע שזה גם יעשה לי בעיה במערכת, אם יראו את זה, אבל המציאות זה המציאות וזה לא משנה מה יחשבו. בוודאות שאחרי החיסון השלישי, בסביבות החודש, בין שבועיים לחודש אחרי, יש תופעות קשות, בנוסף למקרה מוות שיש שאנשים מתים באופן פתאומי בכמויות אדירות ונמצאים במצבי ריקבון בתוך דירות, כל מי שגלמוד. אנחנו מגיעים לדירות עשרות פעמים, יוצא חשש חיי אדם, אתה מגיע, הבן אדם בכישיון, איברים, אין כבר מה לעשות איתו, הוא כבר כמה ימים חי ככה לבד, וזה דברים שהיו פעם ב. נהיה כמויות אדירות. איך אתה מסביר שכל אלה שסובבים אותי, שהתחסנו שלושה פעמים, אף אחד מהם...
אין לו כלום. אני לא יודע להסביר אותך, בוא תענה לי על מה שאני טוען. יש לנו הגנה משמיים. אני לא מתווכח איתך, יש פה תרב, אני רק אומר לך מה הנתונים מהמציאות. אתה מטפל באנשים? לא, הוא מטפל באנשים, אז הוא אומר לך, אם תבוא עכשיו אחות. ברור שזה שקר. זה מדינה של שקר. תקשיב. המדינה עשתה טעות והחליטה לפרסם קצת תופעות לוואי. היא פרסמה 54 תופעות לוואי. איך שהיא רק העלתה את זה? 90 אלף עדויות על תופעות לוואי. הם מחקו את הכל. לא הבנת, תופעת לוואי, אתה יודע מה זה? מה אתה מדבר שטויות כל הזמן? מה זה תופעת לוואי, אתה יודע? בן אדם נהיה לו קרישים בדם, נהיה לו במוח, נהיה לו בלב, צריך צנתור, צריך אתה... אחוזים? אחוזים, תקשיב. מתים היום עשרות אלפים, עשרות אלפים, הבנת? ואני אומר לך, תקשיב, תוך 3 שנים פה אתה תראה שמדולל את האוכלוסייה לפחות במיליון איש. אנחנו נראה, מקווה שתישאר עד אז. מקווה. לא, כי אם עשית חיסונים, בסדר, אתה יודע, אנשים גם בגזים אמרו שמע ישראל, הם האמינו בשם, אבל כשצריכים ללכת הולכים, כי מי שנשם גז מת, מי שהכנישו לו זריקה מת, מה לעשות, ככה זה עובד. הקדוש ברוך הוא יש לו חשבונות שאתה לא יודע, ומי שהאמין לרשעים יסבול מהם, מי שהאמין לצדיקים יהנה מהם, ככה זה עובד. אתה יודע, תגיד לי, אתה חושב שבגרמניה, כשהתחילו לרדוף את היהודים, היה בזה היגיון? הם אמרו שהם מסריחים, שהם עכברים. כן, כיוון שהם היו יותר מדי לגרמנים, הם היו האחרים ביותר, הם היו בעלי... כולם בגטו היו עשירים. מתוק, אני שואל אותך, זה הגיוני? איך אפשר לגייס עם תרבותי, כאילו גרמנים, לרצוח אנשים בצורה שפלה? איך אפשר? האמינו לשלטון. כשמאמינים לשלטון והולכים כמו עבריים, תולים אותם בסוף במשפטי נירנברג. כל אלה שאתה האמנת להם, עתידים לתלות אותם בכיכר העיר. עכשיו יש משפט נירנברג מספר 2, ונראה מה יהיה התוצאות. אבל בינתיים אתה צריך להאמין שזה המצב. המצב שעובדים על אנשים משקרים. חיסון בשביל מה לקבל? שלא יהיה לך קורונה, נכון? אז אם קיבלת חיסון, איך אתה נדבק ואיך אתה מדביק ואיך אתה מייצר מוטציות? אז מה התועלת שתקבל עוד אחד ועוד אחד אם זה לא מועיל? מה זה מועיל? שטויות! מי שאין לו שטויות, זה שיקרו אותך. אתה לא מבין, ומזה נהיה מיטת עריסה, מזה נהיה את כל הצרות, כל המחלות, כל הסוכרת, כל הדברים האלה, זה מהתוצאות של זריקות. אתה שמעת על אחד שקראו לו פרס? פרס. הוא לא התחסן אף פעם בחיים שלו. הוא הגיע לגיל 94, מה הוא מפגר היה? סתום? הוא היה כזה איזה פרימיטיבי מהכפר? הוא היה אינטליגנט גדול? הוא היה מחובר לכל המדענים? לא, אל תאשים את הקדוש ברוך הוא בכל דבר. הקדוש ברוך הוא נתן לאדם בחירה, תבחר במוות או תבחר בחיים. הוא לא מתערב, אתה רוצה לבחור במוות? וולקאם. אבל צריך לברר. אדם אם לא מברר, אז הוא נופל. מי שמאמין לאנשים שהם כבר נתפסו בשימוש בחיי אדם, בניסיונות על בני אדם כאילו משפנים. אם אתה לוקח את החיילים הכי מובחרים ואתה אומר להם בשושו, לא להגיד להורים שעושים
את הזריקה הזאת נגד אנטרקס, כי זה סודי, סודי, אסור לגלות, ומכניסים להם ומנסים עליהם ומתים חיילים ואחר כך תופעות לוואי ומומים, ובית משפט כותב בסוף שהמדינה חטאה בדבר הזה ושילמה להם פיצוי 33,000 אחרי שחלק מתו והכל. אז אם יש להם את האומץ לנסות בילדים שלך בלי לשאול אותך ולהגיד להם אל תגידו לאבא כי זה סודי, אתם כל כך, אתם מצילים את האנושות והורגים אותם, אכברי מעבדה. מדינה כזאת אסור לסמוך עליה בכלום, והיא כבר עשתה את זה כמה פעמים בכמה דברים, עם זקנים, עם צעירים, עם תינוקות. אתה יודע שכל התינוקות שנולדים פה נותנים להם זריקה בכף הרגל בלי לשאול את ההורים, לוקחים MDNA בלי לשאול את ההורים? אתה יודע שמזריקים לה, אתה יודע כמה זריקות מזריקים בלי שישימו לב? הכוונה שלהם טובה, זה לא כוונה רעה. זה החלומות הרעים שלך, זה החלומות שלך. אז עכשיו, מהיום והלאה, כל אלה שכבר התחסנו, זאת אומרת שברגע שחוזרים וחוזרים ומדברים על זה ואומרים שהם הולכים לכליה, זאת אומרת ש... אולי זה יכול לנקות לך את הרעל שיש לך בגוף. כדאי לך להיכנס לווירוס טבעי ושם תוכל לראות את כל העובדות. לא ממני. ממדענים בכל העולם. אבל גם להוציא את זה מכבוד הרב, להוציא את זה מהפה שלו, לחזור על כל שהוא. צריך להציל. צריך להציל. צריך להציל. צריך להציל אנשים, מי שעוד לא התחסן. צריך להציל. זה המטרה, להציל. אם זה לא היה צלה, מה אכפת לי? טוב. כן, תודה. תן לבחור שם אברך בסוף. שלום וברכה. אני לא חסיד של הרב, אבל באתי היום בשביל להגיד תודה רבה על... אמרתי את זה לאחד מהמארגנים, שאני חיכיתי הרבה זמן לבוא להגיד תודה רבה על מה שהרב פרסם בענייני כשרות ובענייני החיסונים. כל אלה שזה הציל אותם, חלק מזה זה אנחנו והקרובים שלנו, אלה שרצו לשמוע, אלה שלא... שניקו את השעבה באוזניים. אז תודה רבה לרב על כל הדברים האלה, זה דבר אחד. דבר שני, גם אני מדבר בעניין הזה של החיסונים, אבל אני חושב שאם הקדוש ברוך הוא יכל להציל את אלה שהיו אפילו בתוך תאי הגזים, אז יש תקווה גם לאלה שלקחו דברים הרבה יותר מסוכנים, שיעשו תשובה, ויהיה להם ביטחון חזק בהשם, ואם הקדוש ברוך הוא יציל אנשים מתוך תאי הגזים, בעזרת השם גם יציל אותם. יהי רצון, יהי רצון. כן, תן לגברת פה. ערב טוב כבוד הרב, תודה רבה על ההזדמנות לדבר. אני רוצה לפנות לנשים, אני לא יודעת מי שמע, מי לא שמע, אנחנו מארגנות הפגנה ענקית של 50,000 נשים. יש כבר תאריך, אנחנו רוצות פשוט לצאת להפגנה. כמה יש להגיד, נשים? יש כבר מעל 5,000, אני מאמינה שיש יותר, כי לא הרבה נרשמו, ויש 40 טלפונים קשרים שעוד לא הגיעו וטלפנו עליי, הטלפון שלי לא מפסיק לצלצל ברוך השם, מאז פרסום הסרטון, שהגעתי להרצאה ודיברתי, הרבה המון המון פניות, נשים כן מתעוררות, כן הבינו שהמדינה רוצה לחסן את הילדים בכל דרך, וכל הנשים פשוט רוצות להגן על הילדים שלהם. אישה שבאמת חשוב לה להציל את הילד שלה, אישה שרוצה להציל את כלל ידי ישראל, אני קוראת לה מכאן ליצור קשר איתנו, להצטרף אלינו. יש לנו ערוץ בטלגרם, אפשר לפנות אליי בטלפון, להצטרף למחאה הענקית של כבר באמת הרבה הרבה נשים, כבר אלפים הבינו, ואני רוצה להגיע לעוד נשים שעדיין לא שמעו על ההפגנה. חשוב שתשמעו על העניין הזה,
כי כל אחת חייבת להגיע. מי שחשוב לה שילדים שלה יישארו חיים בריאים ושלמים, מחויבת צו 8 להגיע להפגנה הזאת. ההפגנה תתקיים בעזרת השם בעבק יסלב, 9 לנובמבר בירושלים בגן הברדים מול הכנסת. אנחנו שם נזעק את הזעקה שלנו, נפגין מול הכנסת שישמעו את הקולות של האימהות. אנחנו לא מוכנים שאף אחד ייגע בילדים שלנו. אנחנו לא מוכנות שמישהו יעיז להכתיב לנו מה לעשות איתנו, מה לעשות עם הילדים, סליחה, איך לעשות איתם, מה להזריק להם, מה לא להזריק להם. שילכו ויעשו את זה לילדים שלהם. כל הכנסת וכל הממשלה, הם בעצמם לא מזריקים שום דבר, הם עובדים עליכם בעיניים, הם עושים לכם מצגות, מזריקים לעצמם מים ואומרים שאתם חייבים להתחסן בדבר האמיתי. שימו לב, חברי כנסת מוחרגים ממסכות, הם לא מחויבים להציג לכם שהם מתחסנו, הם הולכים לכנסים בלי מסכות, מחבקים, לוחצים ידיים, אבל הילדים שלכם נחנקים בכיתות כל יום 8 שעות עם מסכות, והמורות מקפידות על ילד שמוריד טיפה את המסכה מהאף, לקפוץ עליו, לצרוח עליו, לעשות לו אמבוש, להוציא אותו מהכיתה בבושה. מה זה הדבר הזה? איך הגענו למצב שהמורות, שכל התפקיד שלהם זה לשמור על הילדים שלנו, להגן עליהם, איך הם הפכו כלי בידי משחית כדי לפגוע בילדים? מישהו יכול להסביר לי? אז לא, אנחנו שמות לזה סוף. סוף. אין יותר להתעלל בילדים. לא מסכות, לא זריקות, לא ניסויים, לא הפרדת ילדים מהורים, כי כבר רוצים להפריד את הילדים בבידוד, שהבידוד לא יהיה בבית. הבידוד יהיה בשטח בית הספר. כבר מעלים את זה לדיון הציבורי. הם עובדים בשיטה כזאת, מעלים את את העניין לרשת, לדיונים, בטלוויזיה, רוצים לראות את התגובה שלכם. אם אתם ממשיכים לשתוק, הם מתקדמים עוד צעד. הם מסתכלים על התגובות של הציבור. אז אמרנו עד כאן, כל הנשים צו 8, אמא, סבתא, דודה, אחות, כולן, 9 לנובמבר, מגיעות לירושלים בשעה 5. עם הילדים. עם הילדים ביחד. אנחנו שמות לזה סוף. יהיה סיקור מחול, יהיה סיקור בעזרת השם מהארץ. זאת הפגנה מתוכננת, מאושרת, ובעזרת השם נשים לזה סוף. הטלפון שלי שמי להדרי 053-222-9709. תודה רבה, ברוכות תהיו. תודה. אני רוצה להגיד לכם, בגרמניה הודיעו עכשיו על עליית מחירי הדלק. גם פה עושים מדי פעם, נכון? מעלים, כאילו מורידים, מעלים, מורידים, מעלים, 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 מורידים, מעלים, מעלים, מורידים. מה הם עשו? אתם יודעים מה הם עשו? הגרמנים? 4 מיליון גרמנים עצרו את המכוניות באמצע הכבישים והלכו ברגל הביתה. אחרי שעה הודיעו בגרמניה, המחירים חזרו למה שהיו. שמעתם איך עובדים? ככה עובדים, משתקים את המדינה בשנייה וזהו. מה זה, כמה אנשים יושבים שם למעלה ועושים מה שהם רוצים, מחליטים ביניהם, קוראים זה קבינט וזהו, ואתם כל המיליונים, מי שואל אתכם בכלל? עשיתם את הטעות, בחרתם בהם, תסבלו. והם מחליטים, לא, אתם יכולים להשבית את המדינה, אתם יכולים לעשות בדיוק מה שעושים במדינות שונות, ואתה תראה שכולם, הנה כשהם אמרו תו ירוק, תו ירוק, התחילו לעשות הפגנות וזה, ירד את תו ירוק, דוחים אותו, קשקושים זה, בסום בטלים, ככה זה, המדינה בודקת עד איפה אתם מוכנים להיות פריירים. כל זמן שאתם מוכנים, הם ירכיבו עליכם, דיו. אתם תחליטו שזה נפסק, זה נפסק. אנשים יש להם כוח יותר מהגברים, הגברים פה בישראל על הפנים, אי אפשר לסמוך עליהם בכלום, לא שווים גרוש. יש רק אחד שהוא היה גיבור, זה חי שאוליאן, אחד הגיבורים. יהיה רצון. עכשיו אבל הנשים זה כוח ואי אפשר להתעסק איתם, זה לא נראה טוב גם שמתעסקים עם נשים. אז זה הצלחה גדולה, 50,000 נשים, זה יהיה הצלחה גדולה. הם צריכים גם תרומות,
בגלל שהם צריכים לממן שם את כל המקום ואת השמירה ואת כל מה ש... ואת הסאונד ואת כל מה שצריך בשביל הבמה והכל בשביל לדבר שם, זה אירוע, זה אירוע. 50 אלף זה אצטדיון טדי פעמיים וחצי. אז זאת אומרת, צריך לעזור גם בכל אחד, גם אלה שלא יכולים להשתתף יכולים לעזור. והנה הסרטון שמסביר את זה. באוסטרליה כבר חוטפים את הילדים בלי לשאול את ההורים. אנחנו... בנט הודיע שכל הילדים בישראל חוק חינוך חובה מגיל אפס. אתם יודעים מה המשמעות? הילדים ברשות המדינה. אתם לא מבינים אפילו מה עושים לכם. צעד אחרי צעד, לאט לאט בלי שתרגישו, מתקדמים, מתקדמים למטרה. אתם תהיו שבועים פה עבדים, יהיה לכם ברקוד, במקום שיעשו לכם פה כמו שעשו בגרמניה, זה יהיה לכם בתו הירוק, זה יהיה לכם פה, אתם תקנו, הכל יהיה בתוך כרטיס. אתה עם הכרטיס, אין לך כרטיס, אתה לא שווה כלום, אתה לא קיים. כל התשלומים, הכל יהיה משם, כל הכסף, אין מזומן, אין כלום. ייקחו לכם את הבתים, ייקחו לכם את הרכוש, לא יהיה כלום. אתם רואים איך מרגילים אתכם, אתם אפילו לא מבינים, נכון? פתאום בודקים סדקים בבניינים, מוציאים את כולם, אין להם בית. זה לקראת האיפוס הגדול. האיפוס הגדול אומר, לא יהיה רכוש פרטי לאף אחד. כל הרכוש שייך למדינה, והמדינה תיתן לכם דירות בתוך בניינים גורדי שחקים. אנחנו באופן. זהו, ככה זה עמוד. כן. באופן רשמי, קוראים לכל הילדים, לבני הנוער, מגיל 12 ומעלה, לצאת ולהתחסן בהקדם האפשרי. מחר בבוקר זה קורה. קופות החולים הגדולות יחלו לחסן בני נוער בגילאי 12 עד 15. בגדול, עיקר המוקד שלנו זה ילדים וצעירים. למה לחסן ילדים כשילדים אינם חולים קשה בקורונה? המחלה גם אינה מסוכנת לילדים. הסכנה מהמחלה גבוהה לאין ארוך מהסיכון של החיסון. אנחנו באופן רשמי קוראים לכל הילדים, לבני הנוער, מגיל 12 ומעלה, לצאת ולהתחסן. זה לא יאומן כי יסופר. מה הוא רוצה מהילדים שלכם? מה זה הדבר הזה? ממתי ראש ממשלה נהיה רופא בקופת חולים? ללכת להתחסן, על מה? אנחנו באופן רשמי קוראים ל... כל בית חולים שהם קבעו שמישהו מת אצלהם מקורונה מקבל 220 אלף שקל. כל בית חולים. אתה יודע מה זה בארץ ישראל? מה פתאום שיקבלו פרס? אחד מת מזה צריכים לתת להם עונש. אם הוא מת אצלכם, אז אתם לא שווים כלום. נותנים להם עוד פרס, 220 אלף. לכן גם מי שמת מתאונת דרכים, כותבים שהוא מת מקורונה. לא בחרו בו סתם. תראה איזה סימנים הוא עושה בידיים כשמרקל נמצאת, כמו של הבונים החופשיים. מי שמבין מה זה אומר. נו, כמה זמן, בחייאת, מה קרה? כן, שאלה הבאה. שאלה הבאה, תן לבחור שקופץ שם, מה אתה קופץ? שלום עליך רבי. שלום.
קודם כל אנחנו בעזרת השם גם נתחיל ברשותך ולהגיד לך תודה רב. אנחנו כבר ברוך השם 17 שנים חזרנו בתשובה בזכות הרב היקר שלנו והאהוב. אז תודה, אוהבים אותך. דבר שני, יש לי ברשותך הרב שתי שאלות. אני מורה בבית ספר, והמצב מדאיג. יש לי שאלה שהיא קשה, שאלה השנייה היא קצת פחות. המצב מדאיג. אנחנו רואים את הדברים, מה קורה במדינה, הפשיזם והדיקטטורה. ועלתה סוגיה, סוגיה לא פשוטה, האם לעזוב את הארץ עד יעבור זעם. רציתי לשמוע את הדעה של כבוד הרב בעניין הזה. אם תהיה סכנת נפש, אז אדם מצווה לברוח לכל מקום שיוכל לחיות. כשזה יגיע למצב כזה, אתה יכול להכין את האפשרויות, ואם זה יגיע למצב שאתה לא רואה שאתה יכול להמשיך, מותר יהיה לך לקום ולעזור. אוקיי, תודה רבה. שאלה שנייה, כבוד הרב. ידוע שיש את פרוטוקול הוויטמינים של דוקטור זלנקו. השם יחייהו ויזכהו. אמן. אמן. איש באמת צדיק, יקר, מוסר נפש על עם ישראל. ויש את פרוטוקול הוויטמינים. עכשיו, הוויטמינים שמסופקים בארץ, מי שלא יודע, יש טיפול מאוד מאוד מוכח. אם חלילה בן אדם חולה בקורונה, תפס קורונה חלילה, יש פרוטוקול ויטמינים מאוד מאוד מוכח וברור, שגם הרב סופר, את הכבוד הרב מכיר, שליטה, מדבר עליו, על פי הפרוטוקולים של רופאים בעולם. והשאלה שלי, כבוד הרב, בגלל שהוויטמינים בארץ הם לא ברמה גבוהה, האם אפשר לרכוש ויטמינים מחול? בהשגחה טובה שהיא ברורה לחרדים שם, כן. זאת אומרת, אם אין השגחה, לא. אי אפשר יהיה לקנות? לא. אוקיי. אבל יש, אני יודע שיש. אני הבאתי גם מחוץ לארץ. ויטמינים 5,000 ו-10,000 מילי בכל אחד, בכל כדור, לא כמו שנותנים פה 1,000. פה לא רוצים שתהיה בריא. נכון, נכון. לא רוצים. בכל התרופות שדוקטור זלנקו אומר שיכולות להציל חיים, לא נותנים פה במדינה. העלימו אותם מבתי מרקחת. כולל האיברמקטין, כן. כמובן. ולא רק זה, גם יוצאים נגד זה ואומרים שזה מסוכן, ומחרטטים את הציבור, בואו תמותו בחיסונים בבקשה. שם יאחים. ברשותך הרב, דבר אחרון, האם אנחנו צריכים, יש לי פרנסה, יש לי ילדים, שאנחנו רוצים לגדל אותם ככה, כמו שהרב ציווה אותנו, ופרנס יחידי. המשכורת שלנו היא לא גבוהה. ואנחנו נמצאים פה בדילמה, כי אם אני משתתף במשחק הרשע הזה, אני... ואם אני לא משתתף במשחק הזה, אז בעצם אין לי פרנסה. ורציתי אישור את הרב בעזרת השם. אם אתה אמור לעשות בדיקות, אל תעשה ותפסיד את הפרנסה ואל תרוויח את החיים. כי בתוך המטושים יש להם גם כן אפשרות להחדיר לך את מה שהם רוצים בזריקות, והיום הם עשו כבר, לא צריך את הזריקה. יש להם ריסוס, שמים ריסוס לתוך הפה וגמרת את הסיפור. אז הם עובדים בכל הכיוונים שאתה בסוף תקבל את זה, וגם מהאוויר. הם מורידים עליך את העננים של המטוסים קימי טריילס, והבאנו סרטון שמראה בדיוק טנקים מלאים, מלאים, מלאים גז ומתכות שמורידים על האנשים. זאת אומרת, הרב לא לשתף פעולה ולפתוח בקדוש ברוך הוא? אמרתי, אם זה בבדיקות, לא. אם אתה רוצה לתת... בבדיקות. זה או בדיקות או תביאו. אם אתה רוצה לתת להם רוק, הרוק שלך זה בדיוק כמו האף שלך. הם לא מסכימים, כי הם רוצים לייאש. כי הם רוצים לדחוף לך את מה שהם רוצים. זה הראיה. שהם לא מחפשים לבדוק אותך, הם מחפשים דבר שני. מה עושים? אתה יכול לבקש בדיקה. יש בדיקות בתור, אתה מזמין תור. אתה לא תגיע, והתשובה תגיע אליך בלי שבאת. תעשה. תעשה.
תחבולות תעשה לך. עשינו את זה כבר. זה עובד. שמברך אותך הרב, תודה רבה. תהיה בריא. תן לבחור שם בסוף. מה? ערב טוב הרב. כן. כמה שאלות פשוט הרב. רציתי לשאול לגבי האדם הראשון. באותו יום שהוא נולד, הוא חטא. עכשיו, הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא ראשון ראשון מעביר, הוא מתחיל עם, עם העבירה הרביעית, ככה הגמרא אומרת ביומה, כן, ביומה. עכשיו אני שואל את הרב, וגם, אם זה הייתה עבירה, והבית דין של מטה, בית דין, לא דן את האדם, אלא מתחת גיל 20 הוא לא דן אותו. הוא היה בן יום אחד. ואני שואל את הרב, למה אנחנו מתים? למה אנחנו צריכים למות? והוא חזר בתשובה. 130 שנה הוא נידע את אשתו את חווה, הוא לא היה חי איתה. הוא חזר בתשובה, והקדוש ברוך הוא מחזיר אנשים בתשובה, הוא מקבל בתשובה. למה אנחנו מתים? שאלה ראשונה. הוא פגם את כל הבריאה כולה בחטא הזה, והשם אמר לו מיד, ברגע שאתה תאכל ביום אכולך ממנו, מות תמות. זהו, זה לא תלוי בשום דבר, זה תלוי בזה. אם אתה תקלקל את הבריאה כולה, אז במקום שהעולם יגיע לתיקון בשבת, העולם צריך לחכות 6,000 שנה. 6,000 שנה, אין לזה תשובה. אתה יכול לעשות תשובה, אבל זה לא יתקן את מה שאתה קלקלת, הקלקול נעשה. עכשיו עוד שאלה, לגבי, כתוב בתורה, צדק, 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 תרדוף, תחפש את האמת, שדנים בבית משפט, שומעים את כל, שדנים אדם בבית משפט, שומעים את כל הדיינים, את כל האנשים, כל אחד מה הוא אומר. ראיתי שואל, שאדם הראשון חטא, אז הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, למה חטאת? אז אמר לו, האישה שנתת ילדים. הוא בא לחווה, הוא אמר לה, למה חטאת? היא אמרה לו, הנחש. עכשיו, הנחש הוא כבר לא פנה, הוא כבר קילל אותו בעשר קללות, ואת האדם בעשר קללות, ואת גם את החווה. אז אני שואל, הרי כתבו צדק צדק תרדוף, למה הוא לא שמע את הנחש? מה הנחש יגיד לו? מה צריך לשמוע אותו, תגיד, אם אני יודע שהוא חטא? אבל לא, אבל בבית דין, בית משפט, שומעים את כולם, אתה לא משנה, גם אם אתה שומע, מתי שומעים אותו? למה את הנחש? הוא לא שמע אותו. אתה לא שומע, אתה לא שומע מה שעונים לך, אתה רוצה להישאר בשאלה. לא, כי אני רוצה להבין את השאלה. אתה רוצה להישאר בשאלה או אתה רוצה לקבל את התשובה? לקבל את התשובה. אז תקשיב עד הסוף. בבית דין שואלים את שני הצדדים כי הם לא היו עדים. הם לא יודעים מה היה, הם צריכים לשמוע את כל הצדדים. אבל הקדוש ברוך הוא יודע, הוא העד, הוא הדיין, אתה יודע את המשנה? הוא העד, הוא הדיין, הוא יודע הכל. הוא אמר לא לעשות כך וכך. וברגע שהוא בא בכפר, הרי הנחש כפר, הוא אמר, ואיתם כאלוקים יודעי טוב ורע, הוא לא רוצה שתהיו כמוהו, לכן הוא אמר לכם אל תאכלו מעץ הדעת טוב ורע, זה כופר, מורד, לא נותחין פתחון פה לכופר, והשם יודע בדיוק למה הוא אמר, אז מענישים אותו מיד, לא נותנים לו פתחון פה אפילו. הבנת? עוד שאלה רב, בקשר אמרת שאדם בא לחזור בתשובה, המסעין בידו. מה? אני לא מבין מה אתה מדבר. תשים את המיקרופון כמו שהוא מראה לך ואתה לא עושה. אתה תראה לך לשים ותדבר לאט. לא ככה, לא ככה, ככה, ככה. סובב, ככה, כן. הבא לתאר, כתוב מסעים בידו. נכון. לאט, לאט, דבר לאט. הבא לתאר מסעים בידו. כתוב שאחד שבא לעבור עבירה, פותחים לו. אז אני מבין מזה שגם אם פותחים לו, למה פותחים לו? למעשה עוזרים לו לעבור עבירה. שהוא יפתח לאט. יופי, שאלה יפה. תקשיב עד הסוף עכשיו, טוב? כמו שמסייעים לאדם שחוזר בתשובה, ככה מסייעים למי שעושה עבירה. איך מסייעים לו? פותחין לו. מה זה פותחין לו? שיפול בבת אחת כמו שצריך, ואז הוא יתעורר. אבל אם לא יפתחו לו, והוא ירד לאט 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 לאט, עשרות שנים יכול לעבור והוא לא יתעורר. מה עושים? פותחים לו שירד לטומאה לגמרי, ואז כבר לא יהיה לו שום דבר, כבר ניסה הכל, ואז הוא מבין את אפסיות העולם ואת כל החטאים ואת הבוץ שהוא שקוע, ואז הוא ירצה לעלות, ואז שהוא יבוא עוד פעם, הבא לתאר, יסייעו לו.
אפשר עוד שאלה בבקשה? בטח, אבל לאט ועם המיקרופון. עכשיו, הרב, יש לי אחד, לא שאני מקטרק, לא שאני מקטרק, אבל מה, קודם כל דבר אחד, אני גיליתי בקורונה הזאת, הרב, שהרבה אנשים חרדים, השם יצלח לי, השם, אני אומר לשם שמיים, לערבים של שמיים, ואחד לנטו, מה כואב לי? שהרבה חרדים, אני לא הבנתי, הם מדברים על קורונה, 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 כל הזמן כבר שיגרו אותי, לא הבנתי, פותחים שולחן ארוך, מה אלוקים כתב בתורה שלו? למה אתה לשאול את הרב הזה, את הרב הזה, מה כן, לעשות זריקה, מה הוא כתב? אם יש מחלוקת, חלק אומרים כן לעשות, חלק אומרים לעשות, פותחים שולחן ארוך, מה הוא כותב? הוא אומר, שב ואל תעשה עדיף. אז יושבים ולא עושים. יש איסור גמור, הקראנו משולחן ארוך, איסור גמור, לעשות. עוד ארבע, תשובות, יש ארבע תשובות נכונות לא לעשות הזריקה הזאת. קודם כל, גם הגמרא אומרת, אומר הקדוש ברוך הוא... אבל זה לא שאלה כבר, זה דרשה. עזוב, שאלת וזהו, די, מספיק. הלאה. לא לשאול את זה? כן, הלאה. תן לבחור פה. כן. תן לו, מה? אני מאוד מתרגש קודם כל לדבר פה. אם אפשר גם, אני מאוד מתבייש שמצלמים אותי, אז אם אפשר בלי... אפשר לדבר עם בושה, לא בעיה. אוקיי, אז... כבוד הרב, אני עוקב אחריך ואחרי הסרטונים ואחרי כל מה שאתה מעלה, ולי יש את הסיפור שלי. לפני ממש שהתחילה קורונה, מאוד נלחצתי, ואני אחד כזה שאוהב לעשות את המחקרים, לרדת לרזולוציות, לפרטים הכי קטנים, זה אני. עכשיו, מה שעשיתי זה נכנסתי לאתר של משרד ארגון הבריאות, CDC, FDA, קראתי את כל מה שהם רושמים, וזה הכניסתי פשוט למצב שיראו לנו גם בטלוויזיה, ארונות באיטליה של אנשים, מאות אלפים ואלפים של אנשים שהם פשוט מתים מהווירוס הזה. יש לנו נעילה, שמים אותנו שבועיים, סוגרים אותנו, הכל החוץ, והחלטתי שאני לוקח את כל הכסף שחסכתי, ואני משקיע את זה על מסכות, אם זה הדרך להציל פה, זה מה שאני עושה. לקחתי את כל הכסף שחסכתי והשקעתי במסכות, הגיעו המסכות, זה היה קצת מאוחר, אף אחד כבר לא רצה לקנות את זה, ופשוט התגלה האמת שמה שמאותו יום עשיתי זה להתעסק באיך יצא המצב שטעיתי, וקראתי כל מה שקראתי באתר ה-FDA, CDC, ואני לא רואה אנשים מתים ברחובות כמו שהם נראו לנו בארונות באיטליה, וזה מה שגרם לי לעשות את ההשקעה. אז מאותו יום אני הפסקתי לעבוד, וכל מה שאני עושה זה קודם כל לצפות במה שקורה. אז מאז אני המשכתי לעבוד, אבל אני עדיין עצרתי ואני ממשיך ללמוד, ויש לי המון שאלות. קודם כל, למה אתה חושב שהם עושים את הדילול הזה, כבוד הרב? למה הם מאמינים באגוניקה? דהיינו, מבחר המין האנושי כמו הנאצים. להשאיר רק אנשים, לא הרבה, מיליארד, מקסימום 2, עדיף מיליארד, כמו שהייתה תוכנית לפני שנים ולא יצא עדיין לפועל, ובינתיים התרבו ל7-8, שזה כבר מפחיד את ביל גייטס. תכין את הסרטון, תכין את הסרטון. מה? ביל גייטס, שהוא אומר שהוא ידלל. אז... הם מאמינים בזה שככה צריך. מי צריך כל כך הרבה אנשים? מה הם מועילים להם? הם לא מועילים להם בכלום. יש כמה משפחות עשירות בעולם שזה לא מעניין אותם שיש אנשים כאלה ורוצים לחיות ולגדל ילדים והכל. הם פשוט מאוד מייצרים. עכשיו אומרים לך שיש משבר אקלימי, נכון? וזה הסכנה יותר גדולה. כל הקורונה זה אפס. כל הקורונה זה היה הכנה למשבר אקלימי. בשביל שהם יוכלו עכשיו לגרום לך שלא יהיה לך מכונית פרטית, כי אתה מייצר הרבה דו תחמוץ את הפחמן, ואתה גורם לכדור הארץ, אתה מבין, שלא יתקיים. אני רוצה להגיב, אם אפשר. רגע, אבל אם אני לא ענה, אז מה, לא יבינו כלום. אוקיי, סליחה. אז משבר אקלימי, ואז ישללו ממך את הכל, ושאתה לא תייצר שום דבר. הם ייצרו במפעלים שלהם דו תחמוץ את הפחמן, כמה שהם רוצים, אבל אתה לא. ככה ישללו ממך את התזוזה, יחברו אותך ל-5G, ב-5G יתחברו אליך לגרפין אוקסיד שיש לך בתוך החיסון, בתוך הגוף, ואז ישדרו לך לתוך הגוף את מה שהם רוצים. וכידוע, שכשמפעילים עליך תדרים,
אז הגוף משתנה בעקבות התדרים. אם הייתה פה מוזיקה כרגע, נגיד רוק כבד, אז כולם היו עושים בום, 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 בום. אוטומט הגוף זז, נכון? למה? תדרים משפיעים. ואם יהיה מוזיקה שלווה כזאת, אז אנשים יכולים לרדם וזה, זה משפיע. אם רוצים לעשות לך כעסן, עצבני, ברוצח, תלוי בתדרים שהם ישלחו לך דרך ה-5G, והם יכולים לכוון את זה פר אדם. הם יכולים פר שכונה, פר עיר. זאת אומרת, ברגע שיהיה 5G עם חיבור לגוף שלך, שהגרפין אוקסיד זה המוליך החשמלי הכי טוב שיש בעולם, והוא נמצא לך בתוך הגוף, זהו, הם מתקשרים אליך ואז הם שולטים עליך. יותר מזה, יש להם את הכוח לשלוט במחשבות שלך, כמו שידוע עוד משנות ה-50, ועל זה יש מדענים שעסקו בחקר הזה, והם פרסמו את הדברים. אז זה האינטרס שלהם, שיהיה כולם עבדים. למה נפוליאון יצא לכבוש את העולם? חסר לו לחם? למה הוא יצא לכבוש את העולם? למה אלכסנדר מוקדון יצא לכבוש את העולם? למה בכל הדורות רצו לכבוש את כל העולם? למה? כי זה השיגעון של האנשים מאז ומעולם. למה היטלר רצה לכבוש את העולם? למה הוא דילל אנשים? הוא אמר, אתה לא שייך לגזע הארי, תפנה מקום. אז קודם כל רוצים את הסכנים להעמיד, כי הם מאריכים ימים יותר מדי. דבר שני, את כל הנכים רוצים להעיף אותם ולהשאיר אנשים, אבל מסוג מסוים. לא אפריקאים ולא מזרח תיכוניים, משהו צפונבונים של אירופה קצת, לא כולם. גם שם יש מדינות שנחשבים איטלקים, הם חרטה ברטה. הם רוצים רק, אתה מבין, משהו כזה אוסטרי, צ'כי, גם אלה לא כל כך. פינלנדי, הולנדי וכל אלה. זהו, זה התוכנית. כבוד הרב, תראה, ביל גייטס המציא את וינדוס, מייקרוסופט. אני מסתכל על הפנים. הוא אני... לא המציא, הוא גנב. אוקיי, הוא גנב. אתה יודע שהוא גנב או אתה לא יודע? אני קודם כל, כל מה שאתה אומר אני מאמין, תודה. ובגלל זה אני גם פה. נו רגע, זה מוכן? רק אני רוצה להראות לך לפני שהיא... אני רק אגיד לא, משהו... לא, אתה תגיד, אני אתן לך להגיד, שתראה מה הוא אמר, שתבין שמה שאמרתי הוא אמר. כן? תקבו את האור רגע פה. תעצור שאני אסביר. תראו מה הוא אומר. העולם היום מכיל כ7 מיליארד בני אדם. כן? רגע, אתם רואים את הנוסחה למעלה, CO2? זה דו תחמוץ את הפחמן שאנחנו פולטים כל הזמן. יש לו במשוואה הזאת כמה דברים שצריך להוריד מהם את הדו תחמוץ את הפחמן. ה-P זה people, אנשים. צריך להוריד כמה שיותר אנשים בשביל להפחית את ה-CO2. אז הוא מתחיל. העולם היום מכיל כ7 מיליארד בני אדם. הלאה. The world today has 6.8 billion people. That's headed up to about 9. די. ואנחנו מתקרבים בקצב מהיר ל9 מיליארד. התורה אמרה פרו ורבו, מלאו את הארץ. כדור הארץ עוד לא מלא. הוא נגד הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, וואו, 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 וואו. אנחנו כבר מתקרבים בקצב מהיר ל9 מיליארד. מה עושים? תשמעו. די. עכשיו, אם נעשה עבודה מאוד טובה. מה זה עבודה טובה? איך נחסל אותם? אם נעשה עבודה טובה עם חיסונים, עם חיסונים, תראה להם. וואו! חיסונים חדשים, mRNA, שלא היה בעולם כאלה, שמכניסים לך לתוך הגוף את כל הרעלים. וזה בדרך כלל חיסונים, לוקח 10 עד 25 שנה לעשות בדיקות עד שיוצא לשוק. פה תוך חצי שנה זה כבר היה, כי זה היה מוכן כבר שנתיים קודם. אבל חיסונים חדשים, הוא אומר, כן? אם נעשה את זה עבודה טובה עם חיסונים חדשים, ומה עוד? בוא! עם מערכת הבריאות, כל הרופאים הרמאים בכל העולם, שהם ישקרו את הציבור, מערכת הבריאות היא תפעל ותשמע על מה שאני אומר, ועם הרביעה, שנמנע נעשה את האנשים עקרים שלא יוכלו להתרבות, לא יהיה רבייה ונגרום להם להיות עקרים, כי כל מי שקיבל את החיסונים האלה אם הוא צעיר הוא לא יביא ילדים, ואם יביאו בטעות זה יהיה עמומים בגוף,
תזכרו אתם את זה, תכף אתם תראו, תעבור עוד שנה, אתם תראו כבר. הלאה, ואם נצליח ונעשה עבודה תחת, חיסונים חדשים, שירותי בריאות, רביעה, מה יקרה? תקשיבו. די! נצליח להוריד את המספר מ-7 מיליון, אולי ב-10-15%. זאת אומרת, נפחית לפחות מיליארד. אם נצליח, נעשה עבודה טובה, צ'יק צ'ק, נוריד מיליארד, חיסונים, טס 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 טס, פחות מיליארד. מה אתה אומר עליו? הוא אמר. ודאי, ודאי. נו, בסדר, נו. טוב, הלאה, הלאה, נו. רגע, אני... הלאה. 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 איי, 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 אז זאת אומרת, זאת אומרת, הבן אדם הזה, אם אתה לא יודע, שולט באום, הוא מממן את האום, מספר אחד. שולט ב-FDA, מנכ״ל שם, כל האנשים זה שלו, שולט ב-CDC, שולט בגבי, שולט במערכת החיסונים בעולם, הוא מממן את כל מכוני המחקר של כל החיסונים, הוא מייצר היום תרופות, הוא הנוכל. שגנב את מייקרוסופט, בדיוק, בדיוק, והוא לקח את מייקרוסופט והוא עשה וירוס למייקרוסופט ואחר כך הוא המציא אנטי וירוס למייקרוסופט, זאת אומרת עבד עליכם, מכר לכם מחשבים, אחר כך הכניס לכם וירוס, אמר שאתם צריכים בשביל זה אנטי וירוס, הרוויח פעמיים, כמו זגג, שובר לך את החלון, צועק זגג, זגג, מרכיב לך חלון, הולך, עושה סיבוב, פח, שובר עוד פעם, זגג, זגג, אומר איזה מזל, איך הוא בא בדיוק, איך שאני צריך, איזה מזל, איזה מזל שבילי הביא לנו חיסון, יא מפגר, הוא רוצה לחסל אותך. עכשיו אני שואל אותך, הרשע הזה, הוא אומר שנחסל אותך ואותך ואת כולם בחיסונים חדשים. עכשיו אני שואל אותך, הוא שולח אותך, הוא בעד לחסל מיליארד אנשים צ'יק צ'ק. עכשיו הוא שולח לך את החיסונים ואומר שזה מצווה גדולה שתשים כי תגן על חייך. אבל הוא אומר מפורש שהחיסון נועד להשמיד אותך. מצד שני הוא אומר לך שזה לטובתך לבריאותך. איך לבריאותי? אתה אומר בראש שהחיסון מיועד לחסל אותי. בטח, אתה יודע כמה אנשים? בוא אני אגלה לך סוד. בוא אני אגלה לך סוד. יש מחלקות שלמות בבתי חולים שעשו להם פלצבו וזה התנאי היחידי. אחרת הם לא ממשיכים לעבוד. בשביל שלא יפרשו, כמו המתמחים עכשיו, כדי שלא יפרשו, עשו להם חיסון. פלצבו, מים, זהו. כמו שראש הממשלה לחביבי, סוחר היהודים, עשה פלצבו, כמו הנשיא עכשיו, כמו לפיד, כמו כולם יש סרטונים, איך לא מזריקים להם כלום. אז זאת אומרת, כל אלה רמאים שקרנים, ודאי, הנה התחלת להבין, ברוך השם, ברוך השם, התחלת להבין, התחלת להבין, לכן אמרתי לך, בסוף יתלו אותם בכיכר העיר, כן, כן, הלאה, הוא רצה לסיים, כן, תראה, קודם כל, תראה, אני חושב שזה קודם כל נובע מדרך אחרת, וקודם כל נכון, זה התוכנית של ביל גייטס ומלינדה וכולם, ו-United Nation, האומות המיוחדות, ואני בקיא בחומר ואני עוקב אחרי, רוב האנשים לא הבינו. יש אג'נדה 2021 ו-2030 כתובה באום, מפורש כל מה שאני אומר, שהם מתכוונים לעשות ככה וזה התוכנית, כן. אני יכול להגיד לך שקראתי ש... אני עובד עם מכולות ואני משנע מכולות מהעולם ומי שלא יודע המחירים היום של המוצרים בכל דבר עלה במאות אחוזים, עוד מעט זה עלה עוד ועוד וזה לא עסיק לעלות וכרגע יש המון בעיות עם מי שמוביל בעצם את הספינות עם המכולות ויש להם בעיות עם החיסונים להיכנס בין מדינות ולכן אנחנו סובלים מהעלייה של המחירים. עכשיו איך זה בעצם משפיע על הכל? אני מחכה לכבוד הרב. דבר. כבוד הרב, אני חושב שזה קודם כל, כל הדילול והאוכלוסין והתוכנית הזאת של כל הסגרים, זה בעצם לעצור את העולם, כי יש בעיה עם העולם שכרגע יש התנהלות מזיהום אוויר, ואני יודע שאנשים... שקר!
אני בדקתי באתר של נאסא. אתה בודק איפה שהשקרנים מדברים. שקר, אסור לך לקרוא במקומות האלה. שקר, הכל מתוכנן בשביל התוכנית האיפוס הגדול שאמרת שוואב בציריך, לא בציריך, בדבוס, בפורום הכלכלי. הבאתי אותו בכמה תוכניות, הוא אומר מפורש, המטרה היא לייצר כאילו שיש בעיה של אקלים, וזה עניין גלובלי, לכן שום מדינה לא תוכל להתחמק, ולכן מדינת ישראל המפגרת כבר אמרה, עם זנדברג, ש-20%, 25% יממנו מכסף המדינה לפתרונות המשבר הגלובלי העולמי, מפגרים, רמאים, נוכלים. זה רק אנשים ששייכים לאילומינטי, לבונים החופשיים, שזה התוכנית הסתנית שלהם, להפיץ את לוציפר. ואתה רואה שכל התקסים היום במדינה זה עם המשולש והעין, וזה ככה ממשיך, וזה מתקרב עוד רגע ועוד רגע, והם יגיעו לילדים, ורק אז תבינו, אבל יהיה מאוחר. יהיה מאוחר, לא תוכלו להתקומם, וזהו. וברגע שה-5G יעבוד, גם ישתקו אתכם ברגע אחד, ייתנו לכם תדרים, שאתם תהיו מוגבלים, לא תוכלו לזוז ולא כלום. היום אם אתם לא יודעים, אתה נוסע ברכב שיש בו מחשב, יכולים להשתלט לך על המחשב, ולהוריד אותך לאיזה מדרון שרוצים, אין לך ברקסים, אין לך כלום, והשליטה עוברת ליד שלהם. אם אתה לא יודע את זה, אז תדע, הנה אתה רואה סייבר נכנס לבתי חולים, הורס להם את המחשבים, ורוצה כופר, לא תשלם, אין חולים. החולים לא יודעים מה קיבל פלוני, מה קיבל אלמוני, הכל במחשב. אתה לא יודע מה המחלות, מה התרופות, מה הבן אדם. אם הוא לא זוכר, הוא עבוד. גמרו על האנשים. ועכשיו הם מתנפלים על בתי חולים. אחר כך זה יהיה על חשמל. חברת החשמל תושבת, לא יהיה לכם חשמל. כל מי שמחובר לקוצבי לב, כל מי שמחובר למכונות, דיאליזה והכל, ימותו מיד. אין חשמל. ככה היה במצרים. לפני איזה חצי שנה במצרים ירד בבתי חולים, ירד. לא עבד. ירד, מה קרה? מתו אנשים, כל אלה שמחוברים למכונות ולהנשמה ולזה, כולם מתו על המקום, על המקום. זה פטנטים שהם כבר אמרו מראש, וזה מה שאמר שוואב. הוא אמר מפורש, אני פוחד ממלחמת סייבר. מלחמת העולם השלישית זה אפס בתותחים, טנקים, מטוסים, פצצות, חריט. סייבר, מורידים למדינה את השלטר, אין חיים. אתה חוזר לימי הביניים, אתה לא זוכר כלום. כל מה שאתה יודע נמצא בטלפון. אין טלפון, אין כלום. דבר, עם מי דבר? גברו עליך. חיברו אותך, חיברו אותך, חיברו אותך, חיברו אותך, ביום אחד טק ינתקו אותך. עכשיו מה תעשה? רק הם יכולים לחבר את מי שהם רוצים. מה תעשה? כלום, אין לך קשר עם אף אחד. גם רכב לא יהיה לך. חמורים איפה תמצא? כן, יש חמורים, השכנים, תרכב עליהם. רגע, רגע, רגע. אתן לך, רגע. תראה, תראה עכשיו קטע. בוא, בוא, תראה, בוא, בוא. קבל את האור, קבל את האור. לא, לא, תשים מהתחלה שיקשיבו. מההתחלה, הוא מדבר באנגלית, מי שלא מבין, שישתדל להבין. הוא מעריץ שלך. נהיינו עלו, מתכנית ביסר. And I need to say it, so I have to get straight to the point. I'm not going to be the one to say it. There's a Jewish rabbi said it, and when I tell you you need to learn how to read, now you need to learn how to read these subtitles. Listen to what this guy says. Say it. Listen. New World Order, UN Agenda. אני אומר לכם ישר את התרגום. סדר עולמי חדש שנעוד בין השנים 2021 עד 2030. לא תאמינו מה ששמעו. תתכוננו. קחו אוויר, תרשמו. ואל תתייאשו. יש אלוהים למעלה. דבר ראשון, בין השנים האלה תהיה ממשלה עולמית אחת. מטבע עולמי חסר מזומנים. בנק מרכזי עולמי.
צבא עולמי אחד. סוף הריבונות הלאומית. סוף כל הריבונות הלאומית. סוף כל הרכוש בבעלות פרטית. סוף התא המשפחתי. סילוק אוכלוסין. שליטה בגידול האוכלוסייה וצפיפות האוכלוסייה. חובה מרובה בחיסונים. הכנסה בסיסית אוניברסלית. הכוונה מספורת סנע. השתלת מיקרוצ'יפ. לרכישה, נסיעות, מעקב ובקרה. יישום מערכת אשראי חברתית עולמית. כמו שיש לסין. טריליוני מועמדים המחוברים למערכת הניטור G5. הממשלה תגדל את הילדים. בתי ספר. Did y'all get that? Did y'all get that? Like I said, proper preparation prevents poor performance. Prepare yourself. Prepare yourself. Shit is going down. תכינו את עצמכם, הוא אומר. Prepare yourself. כן. תודה רבה. אז אתם מבינים, בכל העולם משמיעים את זה, את הדברים שאני אומר. בארצות הברית, באירופה, בכל המקומות, אנשים פוקחים את העיניים. רק פה בישראל, מזג האוויר טוב. אנשים מבסוטים, חיסונים, עומדים בתור למות. איפה שמעתם דבר כזה? עומדים בתור, מזמינים תור. כן, הוא רצה לדבר, הבחור כאן, תן לו. תן לו רגע. לא, לא, צריך אבל שבאנגליה ישמעו. כן, תן לו, תן לו רגע, תן לו. אני רק רוצה לשאול שאלה, כבוד הרב. אני קשוב אליך כבר הרבה זמן, ואני רואה את הסרטונים שלך. וכל מה שאתה אומר, הכל נכון, כי אני גם רואה דברים כמו פרופסורים, מדענים, כמו פרופסור דוקטור בוטר ודוקטור זלנקו ודוקטור מיכל הרן ועוד המון המון רופאים שהם זועקים לשמיים ומנסים את כוחם כדי לשכנע ולדבר ולהזהיר. וגם אני, כשאני מדבר עם אנשים, אני רואה שאין לי מי לדבר כמעט, זה לדבר לקיר. זה מאוד קשה לשכנע ולהסביר. השאלה היא כאן לכבוד הרב וכמובן לכל האנשים היקרים שיש פה שבאו לשמוע. מה אנחנו יכולים לעשות, איך להעיר את הציבור הישראלי שהתעוררו להונאה הגדולה הזו וישימו קץ לכל הדבר הזה, להתאחד. הם פשוט רדומים ולא עושים כלום. לפי דעתי... וזה מה שחמור. לפי דעתי... ה-50,000 נשים יעירו את המדינה. תראה, יש היום הפגנות, כל יום כמעט, אלפים. אבל אף אחד לא מראה את זה בטלוויזיה. כאילו זה לא קיים. יש בירושלים, יש בתל אביב, יש בדיזינגוף. יש בבימה, כן, כל הזמן. אף אחד לא מראה את זה, כולם שותפים לפשע. אבל 50,000 יסתמו שם את הדרך, לא תהיה ברירה ויזמינו את המין תשקורת של חוץ לארץ, וזה יצוף. וכשילדים... בוכים, או אומרים מזמורי תהילים, והאימהות זועקות מהלב, זה כבר יקבל פאזה אחרת, זה עוד אף אחד לא עשה בכל העולם. בכל העולם יצאו כולם, גברים, נשים, הכל. אף אחד לא יצא, רק נשים וילדים. וזה אם יהיה בעזרת השם בתאריך הזה. 9-11, מכירים את התאריך? 9-11. מתי שנפלו התאומים, שזה גם מזימה, של רוקפלר, שזה הבניינים שלו, הוא הפיל אותם בשביל שיוכלו לעשות שיש טרור בעולם, וצריכים את ההגנה של המדינה, ומאז כל העולם צריך בדיקות, תוריד את הנעליים, תוריד את הכובע, תוריד את הזה, מאז כל העולם הפך להיות משועבד לממשלות, והם קובעים, וזהו, זה תרגיל שהוא אמר במפורש שהוא הולך לעשות אותו, והדברים התבררו על ידי מי ששמע מפיו, והבאנו אותו באחת הווירוסים טבעי.
אתם לא מודעים לחומר, אתם ישנים, אתם שומעים את הרמאים ומבסוטים שהם עובדים עליכם. יא, הנה יופי, ברוך השם, עוד מעט יגיע הרביעי. מתי יגיע הרביעי? עוד בוסטר, איזה כיף, ממש הכתף שלי מתגעגעת. כן. תן לגברת עומדת, רוצה ללכת. כן. לא, לא, אין דבר כזה. אין דבר כזה, כן. אני רוצה ברכה לאורטל בת מרים. אורטל בת מרים, רפואה, בריאות והצלחה. בריאות והצלחה, כן. תן לבחור פה שורה ראשונה. תן לו, כן, כך. הרב, אני מבקשת ברכה שלא יהיה לו חלומות רעים. שלא מה? שלא יהיה לי חלומות רעים. לא מבין מה את אומרת. חלומות רעים. שלא יהיה לי חלומות רעים. רגע. היו לך חלומות רעים? כן. וקמת מהחלום? כן. ועכשיו את שמחה? את יכולה לחייך? את יכולה או לא? אז החלומות לא כל כך רעים. אם הם היו רעים רעים, לא היית יכולה לחייך. חלום זה חלום. אפשר לחלום חלומות טובים, ואפשר לחלום את חלומות רעים, כולם. אותו דבר, זה לא רק בא אלייך. עכשיו תקשיבי טוב. את מסתכלת במחשב או משהו? את תעני לי, את רואה סרטונים כאלה של כל מיני מיקי מאוסים כאלה וכל מיני כאלה? לא כל כך. אבל קצת. לא כל כך, זה קצת. כן או לא? איזה את רואה? איזה סרטונים? איזה סרטונים את רואה? איך קוראים לכל המשחקים שלהם היום? פונו צ'טק, מה זה הכל מזה? מסיפורים. לא, לא בספרים, אני שואל, בסרטונים, איזה סרטונים את רואה? למה את לא מגלה לי? איך אני אעזור לך? לא. מה לא? בכלל לא? אין לך מחשב? אני רואה שיש לך. אז מה את רואה? אני שואל. מה? תגלי לי. מה אתה אומר לה אם את לא רואה? תגידי לא. אני יודע שהיא לא רואה. אם לא היית רואה, היית אומרת מההתחלה כששאלתי, לא רואה. פשוט. כי מי שלא רואה, לא רואה. אבל את מתמהמת יותר מדי ומחפשת מילים מה להגיד לי וזה, אז זהו. אם את לא תראי סרטונים בכלל, בכלל, לא במחשב, לא בפלאפון של מישהו, בכלל, לא של חברות, לא בבית, לא בכלום, לא יהיה לך חלומות רעים. בגלל שרואים שם מדי פעם כמו מלחמות וזה ומכות וזה ופה ושם, זה נכנס לך ציורים לתוך הראש, ואחר כך שהולכים לישון, זה צף בצורות אחרות. ואז את נבהלת. נכון שאת נבהלת שרוצים להרביץ לך וזה ופה ושם? נכון? אז את רואה, זה לא בסתם. אם היית לומדת פרשת השבוע, אז היה קופץ לך שרה אמנו, רבקה אמנו. לא היה קופץ לך דברים אחרים. הבנת איך זה עובד? וגם מומלץ לך להגיד שמע ישראל לפני שאת הולכת לישון. את מכירה את זה, את הפסוק הזה? כן. את יודעת להגיד אותו? כן. תגידי. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אלוהינו. זהו, אם את הולכת לישון עם זה, הכל בסדר. שלא יהיה לך יותר חלומות רעים, טוב? אמן. תגידי אמן. אמן. יופי. כן. תן לבחור שמה, הנה עם כיפה לבנה. שאלה אחרונה. נתתי לך, אתה עברת. קודם כל רציתי להגיד לך תודה רבה הרב על כל נושא הכשרות שפקחת את עיניי, וגם לגבי הקורונה שאתה היחידי שמדבר ככה ולא מפחד לצאת ואומר את מה שיש על ליבו. ורציתי לבקש ממך ברכה לזיווג הגון שאני אזכה לשנה. השם יזכה אותך השנה לזיווג הגון מהרה, בזכות שתלמד שעתיים בתענית דיבור
רצוף כל יום במשך 90 יום רצוף. אמן. ברוך תהיה. ורציתי לבקש תציעות לחברים שלי מהלימודים שאני אחלק להם אם אפשר. אתן לך כמה אתה צריך. ארבעה זה מספיק. בכבוד, בוא. תודה לכל המשתתפים, ברוכים תהיו. תן לי ארבעה.